ירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג נקניקיות על מקל, עטופות בבצק, טעימות ומפנקות למשפחה, מאוד קלות להכנה. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון, כמה טעים, ימי ימי. תהנו. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין נקניקיות על מקל, מאוד טעימות, קלות להכנה ומפנקות. אז נקניקיות, אתם יודעים שזה לא לכל הגילאים זה מתאים, במיוחד לא לילדים קטנים, במיוחד שהן שמנות ועגולות, אז זה פשוט לילדים הרבה יותר גדולים, אז זה לשיקולכם. אז תחילה אני אקח לי בצק קלים, מרודד, מי שמכין בבית בצק מעולה. אני אקח בינתיים פיסה, תקפידו שהבצק קלים שלכם יהיה ממש קר, אחרת זה מאוד קשה לעבוד איתו. אז לפחות תשימו אותו במקרר לפני זה, אפילו במקפיא כ-20 דקות לפני העבודה, שזה יהיה ממש קר, אבל לא קפו. עכשיו מורחים, רצועה לקחתי. אני צריכה את הנקניקיות, אתם רואים יש לי נקניקיות, אני הכנסתי אותם למקפיא, ככה 3/4 שעה לפני הזמן של האפייה, אני צריכה אותם חצי קפואות. למה? כי אני צריכה שהנקניקיות יספיקו להפות ביחד עם ה... בצק, ולא יתנפחו ויתפוצצו לפני שהבצק מוכן. אפשר למרוח את החתיכת בצק שלנו בסלט טורקי או מטבוחה או קטשופ וחרדל, מה שבא לכם. אוקיי, אז אני אמרח, יש לי כאן שקיות שקניתי, שקיבלתי יותר נכון מארוחה שקנינו, נשאר לי, לא זורקים, תמיד אפשר להכין מזה מטעמים. שתי שקיות אני מורחת. אפשר עוד שקית אם אתם רוצים, אבל תלוי, מי שלא אוהב יותר מדי מתוק, אז זה מספיק. גם כדבק וגם כטעם כזה ככה. עכשיו, מה שאני אעשה, אני חותכת לרצועות. אני אחתוך לרצועה בעובי של סנטימטר, חצי סנטימטר אפילו אפשר. אני צריכה ללפף את זה מסביב לנקניקייה שלנו, אוקיי? אז שהבצק יהיה קר, כי אנחנו חייבים לעבוד עם זה. אוקיי? עכשיו, אני אקח לי תחילה נקניקייה. אז היא חצי קפואה כפי שאמרתי. בינתיים אתם פותחים תנור ל-170-180 מעלות. אנחנו נאפה את זה בסביבות 25 דקות. אוקיי? כך אני שמה את הנקניקייה שלי. ואני אקח לי את הבצק. אני אתחיל להדק תחילה בשיפוד. ולאחר מכן אני אמשיך ללפף מסביב. אוקיי? ממש פשוט. מאוד חביב ונחמד. שהפתיחה של הבצק תהיה כלפי מטה. זהו, אני ככה מכינה את הכל. ואני שמה את זה על תבנית אפייה.
אפשר להכין את זה מראש. ממש צ'יק צ'אק, זה נורא נחמד, אפשר להגיש את זה אחר כך בתור ככה כמו פרח של נקניקיות בתוך איזה וזה כזו או איזה כוס גדולה. ממש שטויות, וזה נראה גם יפה וגם טעים ומפנק. אוקיי? אז בצורה הזו, אז ככה אני ממשיכה את הכל. מיד אני מכינה ביצה למריחה, ואנחנו גם נפזר סומסום להדק כאן שזה לא יפתח. אפשר לסובב או שפשוט בצורה הזו, העיקר שהפתח יהיה כלפי מטה שזה לא ישתחרר בזמן האפייה שלנו. אוקיי, אז אני אשים את זה על נייר אפייה. בינתיים אני פותחת לי תנור, ואנחנו מיד אנחנו נמשיך לנו. סיימתי להכין את הנקניקיות, סידרתי כך בתבנית. עכשיו אני מברישה עם ביצה. אז ביצה, אפשר לשים כאן כף של מי ברז כדי שהיא לא תהיה כל כך ככה סמיכה. אז אני אוסיף כף של מי ברז, אני מקשקשת, ועכשיו מה שנותר זה למרוח את הנקניקיות ולפזר. אפשר סומסום, אפשר פפריקה, ככה שבבים של צ'ילי מי שאוהב חריף, ככה למסיבות, פרק, מה שאתם רוצים. אז אני אמרח פשוט רק את הבצק, לא צריך את הנקניקיה למרוח. מהצדדים גם. אז תעדקו כאן היטב שזה יישאר, את הבצק להדק היטב על המקל כדי שהנקניקיה תישאר על המקל. Okay. עכשיו לגבי הנקניקיות, יש להשיג היום נקניקיות בוטיק שהן טובות בלי חומרים, תראו באינטרנט. Okay. מי ששואל תראו באינטרנט, עד הבית שולחים, אפשר גם ממרגז, מה שאתם רוצים תשימו. ואני אקח לי סומסום נקי כמובן, מפזרת. בצורה הזו. אוקיי? אז אני אצלם לכם אחר כך איך זה נראה. אז כפי שאמרתי, זה לא לילדים מאוד קטנים בגלל שהנקניקייה עגולה. אתם יכולים למסיבות קוקטייל ומה שתרצו. אוקיי? אז תודה רבה למי שהיה איתי בערוץ. אני ליק רביץ במטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אז איזה כיף לנו, כמה טעים. תראו, יש מלא מתכונים טעימים, מלא רעיונות לכל מיני דברים טעימים וקלי הכנה, כפי שאני אומרת. אז אני נכנס לתנור ואני אצלם לכם איך זה נראה אחר כך, איך זה יצא, ויהיה לנו טעים ומענה לכל המשפחה, חוץ מהילדים הקטנים כמובן. אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג נקניקיות על מקל עטופות בבצק, מאוד טעימות וקלות להכנה ומפנקות למשפחה.
אני להיקרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו, נסו ותהנו בתיאבון.